קח, בחייאת, טעם את הקבב, תראה איזה טעם. לא. מה יש לך? טעם, זה אין דברים כאלה, עומר. אני מפוצץ, אחי. בוא רגע, שנייה, בן אדם עבד, אתה לא תטעם, בן אדם הכין פה שעה, ישב על האש, בוא רגע. עושים כבוד לקבב מספר אחת. הבאת את האוטו הכי איטי בעולם, ואתה אומר לי מסע. האוטו הזה לא זז. אבל אתה רואה שהלוף כבר השתנה, אנחנו במדבר. איפה פה אנחנו עושים? אנחנו בבאר שבע. מה יש בבאר שבע? קבב אמונה. מה זה? קבב אמונה. מסעדת הבית שלי, כאן גדלתי, בקבבייה הזאת. וואלה. כן, יש שם בחור בשם אמנון, דור שלישי. מכינים קבב עם מתכון סודי שלהם. עסיסי, רך, נימוח. אני לא יודע אם נימוח זה מילה כל כך מגרה. אתה צודק, טעים, עסיסי, קבב. וואו, רגע, אמנון, באנו ללמוד. מה קורה? הכל בסדר, אתם באתם ללמוד? ממני? הבן אדם עובד כאילו בחדר ניתוח, תסתכל, כפפות, הכל נורא נקי, הכל נורא מסודר. בוא, אנחנו עכשיו סוף סוף רוצים ללמוד מה אכלתי כל החיים. אין פה הרבה מרכיבים. יש פה בשר טחון שיש בו מכסה אנטריקוט, ויש בו צוואר ושומן. אני שומע, על הדבר הזה מכסה אנטריקוט. כי זה בשר לטחינה בדרך כלל. זה הבשר לבחינה, הוא מאוד שומני, כיף, צוואר, חשוב. כן, הצוואר נותן לזה מרקם קצת דביק, הוא תופס אותה לשיפוד. בצל אנחנו מוסיפים עוד קצת פלפל שחור. אתה מרשה לי את המלח, לפחות שאני אוכל להגיד שמשהו עזרתי? הכי חשוב בבשר? יד אחת. יד אחת. זה הכי חשוב בבשר. תמיד יד שנייה תפוס קונטרה שלך. יד שנייה אתה מחזיק פה. אתה מבין? זה הכי חשוב בבשר. זה להכניס את הפנימה וזה. וללוש. ואל תפחד, עם האצבעות, אל תפחד. אתה רואה? קבבים קטנים. קטנים וחמודים. תגיד לי אם זו כמות מספיקה או כמות זה. טובה. זה פחות מזה? כן. יאללה, אל תהיה פרסי. אנחנו פרצים, מה אני אעשה? טרנר! כל היציע עכשיו משתולל, ניתן את הכל בשבילך פועל, ידיים למעלה נשאיר לך עוד שהוצאות. הוצאות! אני בית"ריסט, חברים. אני בית"ריסט. אל תערבבו פה בשר וחלב, אני מבקש מכם. ואופיר, הכרוז של טרנר. האמת לא חשבתי שזה ראש העיר, איך שהוא נכנס, תיארתי לעצמי שהוא הכרוז, מה המצב שלו? למדנו ביחד בבית ספר. אני רוצה שאתה תפרשן לי את כל מה שאתה רואה פה, כמו שאתה עושה במגרשים. הוא לוקח עכשיו את הבשר, כמו שצריך, מלפף אותו סביב השיפוד, איזה אומנות, ואיזה אומנות. מניח אותה הצלחת, הנה זה מתקרב, זה מתחמם, הולך לכיוון של האש! יש! שמעון בטרנר! קבב אמונה! נכנסתי, ראיתי, יש איזו תמונה עם המלצה של שף עומר מילר. אתה מבין? אני חרם לי על המקום הזה. תן לי רגע לפרגן לך. ברשותך, אני יכול להשתמש בקיר הזה? יש לי איזו הפתעה קטנה? אין בעיה. חצי דקה. מצאת השף. וואלה, אמנון, אני הולך להעיף לך את המסעדה לגבהים אחרים. אל תשים פה שולחנות, תעשה לי טובה. תן פה, שיהיה מקום לאנשים לבוא להתרשם, לעמוד ככה, להגיד איזה יופי. אתה יודע, אם מישהו רוצה להגיד, לבוא לנשק, שיהיה עניין. כמו במונליזה, משהו. וואו, טעים. וזה כיף, כי הם קטנים. אתה יכול לאכול 60. הבאנו לך מתנה. תודה רבה. את אות הקבב, נותנים כבוד לקבב, אתה באמת נותן כבוד. זה בשבילך. אות הוקרה. אות הוקרה, ממש כמו אביר. ועוד משהו, לציין באמת את ההוקרה שלנו לקבב ולמי שעושה קבב. תודה. קבב אמונה זה מקום שנותנים כבוד לקבב כמו שצריך, תזכרו את זה. טיבון וין עושים כבוד לקבב מספר אחת. טיבון וין. שלומי, האוטו נשרף!